ממה אתה מפחד? אני חי את הרגע, אז אין לי כבר ממה לפחד. בחיים של מציאות מפחידה שקופצת מ-0 ל-100 בלי להרגיש פוף, והכל יכול להיגמר, וגם כל כך קל, מהר ובקלות. המוות כבר לא כל כך מלחיץ, יש מספיק ממנו. תכלס אין לי זמן לחשוב על הפחדים שלי. זה לא יעזור לי. אני יודע שברגע שמגיע הפחד אני צריך להתמודד ולגלות שוב מחדש שאני מפחד. למרות זאת, אני בוחר להיות אמיץ. אומץ היא תכונה שעוזרת לי להבדיל בין מה שמפחיד אותי ואני רוצה להתמודד, לבין מה שמפחיד אותי ואני מעדיף לא להתמודד. ולמרות זאת, אני רוצה להתמודד עם הפחד הזה, כי הוא הופך אותי לאמיץ יותר, שיודע ממה הוא מפחד. ברגע שאני חי את הרגע, אני מספיק אמיץ עבורי כדי לחיות את החיים שקיבלתי בלי פחד. להתמודד עם האתגרים שיצרתי, ליהנות מקשרים שחלמתי, להתגבר על המחשבות הרעות שעולות לי, להסתכל לעולם, לחיים, לאלוהים, לאנשים ולהגיד להם בעיניים גדולות. אני אמיץ. אני כאן, חי, נושם ומשתמש בכלי נשק החזק ביותר להתמודד עם הפחד. אהבה. אהבה שעוזרת לי להישאר תמיד בכאן ועכשיו. ועכשיו תורך.